אנחנו אל מרש שחיבר רבן ציין הרבה מאוד מרשים שנתחברו על ידו, אבל המרש הזה התפרסם מאוד. נציין כי בשנים האחרונות גם בבובוב, בחסר הקודש בובוב הוא שר רבות וקצת במקהלות החסידים. רבן ציין הקליט את המרש הזה בתקליט שראו ממש פרק זמן קצר לפני פטירתו. הוא שר את המרש למילים כאלו זה. נציין כי את המרש הוא חיבר בשנת תשמ"א, וזו אפיזודה מעניינת. אז קיבל רבן ציין לידיו את האורגנית הראשונה של חברת קסיו, ומוסיקאי בעל שיעור קומה נדיר. כי רבן ציין יושב ליד הקלידים ומבקש להכיר את הכלי החדש הזה, והתוצאה, תוצאה שכולנו זוכים להתבשם ממנה בכל שבת. הוא היה שר את המרש הזה גם כן בקלות, מפליט אותו ולא רק. וכאן אנחנו נשאיר אותו כולם, אחד המקהלה הגדולה הזו, ולבואי שמור אתכם, שילבא מרש קדום.